במאמר שהתפרסם בכתב העת החשוב ביותר, Nature, מספרים על תגלית של חוקרים מאורגון וצירוף חוקרים מקוריאה ומקומות אחרים, שמלמדת על הצלחה בתיקון פגמים גנטיים בעובר, באמצעות מכונה ביולוגית, שתכף נדבר עליה עם דוקטור יעקב חנה, שהוא חוקר תאי גזע והנדסה גנטית בכל ויצמן למדע. המאמר הזה היכה גלים, מפני שהוא מבשר לכאורה על אפשרות עתידית לכאורה לברוא אנשים בהתאם להזמנה. קחו לעיניים או נקיים מכל פגם, או אתלטיים, או שריריים וכדומה. שלום לך, דוקטור חנה. תודה. הניסוי הזה לא נערך מעובר שלם, כלומר, כפי שאנחנו משווים אותו בדמיון, שרואים ניצנים ראשונים של גוף האדם, אלא בעצם בתא אחד. כן, עושים... מופרה, נכון? בדיוק, בתא הראשון, בדיוק אחרי ההפריה. כן. ואז עושים מחדרים אנזים מסוים, עם רצף DNA שהוא משלים לרצף DNA שרוצים לתקן את הפגם הגנטי, מזרקים אותו ממחט לעובר באדם בשלב תא אחד, ונותנים לו לגדול בצלחת, כמו בטיפולי פוריות, למשך שבוע, ואז הם עצרו את הניסוי, ובדקו האם הצליחו לתקן מוטציות בעוברים, האם העוברים עדיין תקנים. הבחינה, אם הצליחו, פירוש הדבר, שגם העובר הזה, כאשר הוא הרבה את תאיו, עד ל-60 וכמה? 64 תאים. זה לא במקרה 64, זה מכפלות כאלה, נכון? נכון. אז רואים שכל התאים האלה ירשו את הגנום המתוקן. נכון. אז בודקים שני דברים, שרצו לראות שבאמת אפשר לתקן את המוטציה, וגם לראות שכל התאים תוקנו, כלומר זה לא מין חלק מהתאים תוקן, חלק לא, כן. וגם לראות שאין פגיעה לא ספציפית באזורים אחרים בגנום. זה שלושת הדברים. ובאמת התוצאות במחקר הזה, שהוא... כמעט השתמשו כ-170 עוברים, אז באמת זה מסיבי, ותוצאות מאוד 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 עדות. גם הראו שזה מאוד יעיל, וגם שכמעט ולא היה פגיעות לא ספציפיות. כמובן... אם היו נותנים לעובר הזה להתפתח, או משתילים אותו ברחמה של אם מאחסנת, אז אפשר היה לצפות שהוא יתפתח ויהיה ילד או ילדה, נקי מאותו פגם. אנחנו לא יודעים אם אין פגמים אחרים, כי בהם לא טיפלו, אבל הפגם המסוים הזה שאיתו התמודדו, העובר, הילד הזה יהיה נקי ממנו. אז תמיד קשה לנבא ניסוי עד לפני שעושים אותו כמובן, אבל באמת לא נראו שום סימני אזהרה בינתיים או דברים מטרידים שבאמת אמורים לעצור, להחזיר כזה, כאלה עוברים לרחם של אמא. כמובן, אבל בדיוק זאת עכשיו השאלה שעולה, האם עכשיו יש הצדקה לפנות ומדענים של FDA או למקומות אחרים, ניסויים קליניים בבני אדם. האם באמת יש אינדיקציות או מקרים לנסות לערוך ניסוי קליני? אתה יכול להגיד כמו שאז עשו את העוברים הראשונים לפני 30 שנה. עוד לפני כן, עם איזה פגם התמודדו? אז במקרה הזה לקחו, בוא נגיד, הפגם עצמו לא היה, זה היה סתם דוגמה למחלה גנטית, שמחלה שמוטציה אחת בעצם, בגן אחד, מספיקה בשביל לייצר מחלת לב, שהלב גדל יותר מדי. ובאמת בחרו את זה, כי בדיוק ידוע איפה המוטציה, ומה שעשו, תקנו את הגן בחזרה לעלל התקין, ובדקו שיעילות. כמעט 50% מהעוברים היו, המוטציה תוקנה. הרבה מאוד מחלות גנטיות, יש מספר גדול מאוד של מחלות גנטיות, שהן דנות את האדם ללא שום ספק לחלות בגיל מסוים. אין מנוס מפסק הדין הזה של הטבע. הם יחלו. עכשיו, יש הרבה מהם שלא תלויות בפגם בגן אחד, נכון? שזה צירוף של כמה פגמים. פה יהיה הרבה יותר מסובך. נכון, אז כמובן השיטה הזאת, יש פה מהפכה לא רק על הניסויים בעוברי אדם, בעצם המהפכה של המערכת הזאת, שאנזים שגילו אותו בחיידקין בכלל בהתחלה, CRISPR Cas9 קוראים לזה, שאפשר לנצל אותו לתקן גנים.
ואנחנו יודעים, למשל באחברים, שהמערכת כל כך יעילה, שלפעמים אפשר לתקן 5 גנים במקביל. ולומדים, אפשר גם לעשות חסרים, אפשר להפוך DNA, אז ברקע של הניסויים האלה, כמובן בני אדם, יש עכשיו, מנסים לדחוף כל הזמן את הגבול על כמה, איך להנדס DNA. צריך לומר שאתה היית במערכת של נייצ'ר מינתה כדי לבדוק את ה... את התקפות המדעית. אני לא קשור לעבודה הזאת, לצערי, כי העבודה מצוינת, רק שפטתי. ועכשיו אתה צרפו אותך לוועדה שחוקרת את ההיבטים האתיים של ניסויים כאלה. כן. אז מילה אחת על ה... אין לנו זמן. טוב, אז אני משאיר את זה כחידה. אתם מבינים את הבעיות. אלי רכלין במבזק 7, אני מודה לכם שצפיתם בנו. אני מודה לך, דוקטור. תודה רבה. תודה רבה לך ירון, ערב טוב, ומיד במהדורה המוקדמת בגץ מבטל את חוק המיסוי על הדירה השלישית, מיד נבין את המשמעויות, נשמע גם תגובה ראשונה של השר כחלון. בקואליציה נעמדים לימינו של נתניהו וקוראים לו שלא להתקדם.